אבא שלי היה הדמות הכי משמעותית בחיים שלי, בטניס. הדמות הכי משמעותית, הוא הביא אותי לטניס, הוא שם אותי בטניס. הוא היה מלווה אותי כל תחרות, הוא היה מלווה אותי כל טורניר, הוא היה משקיע, לוקח אותי מהאוזן, שאני משחק כדורגל, לוקח אותי לטניס. אבא שלי קיבל התקף לב, הייתי בדרך לפריז, לרולאן גארוס תחרות. יום לפני המשחק שלנו, שלי ושל יוני, אנחנו שמים אימון מדהים. תפסתי חבר, שואל אותי, איפה אימא? אני אומר לה, בחוץ לארץ. איפה אח שלך? בחוץ לארץ. איפה אהוד? אהוד זה אח של אבא שלי. אני אומר, אני לא יודע. ואז הוא אומר, תלפן לה. אני מתלפן לה. והוא אומר, אבא מת. קיבל התקף לב. דום לב. מה היה? לא, בסדר. אני מאוד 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 מחובר לאנדי, מבחינה כאילו, גם חברית, גם רגשית, אני רגיש אליו. יש משהו בבן אדם הזה שהוא גורם לך להתחבר אליו מאוד בקלות. ב-2005 הוא נפטר? הוא לא זכר. הוא לא זכה לראות את הרגעים הכי יפים בחיים שלי. הוא לא זכה לראות לי זוכה באולמיזון, זוכה ברולאן גארוס באוסטרליה. הוא לא זכה לראות לי בהישג הכי גדול בגביע דייוויס. הוא לא זכה להכיר את הנכדים שלו. לא את אלון, לא את נויה, לא את דיה. אני רוצה למישהו גאה, מישהו שיר פה. שלום, הוא מנסה ללכת בדרך שלו, מנסה לגדל את הילדים שלי. איך שהוא גידל אותי. עם כל הערכים, כל הדברים שהוא רוצה שאני אהיה. שמור על דרך הארץ, שיהיה מנומס לאנשים, שיכבד אנשים, שיהיה על צניעות, שמור על צניעות. להיות שמח. שמור על ערכים. אני חושב שאני מנסה לעשות את זה. אחי, הרגת אותי עם הסיפור הזה. ממש. לא ציפיתי לדבר כזה. כאילו, אתה יודע. אני מציע לכם משהו. אחד, כאילו, לכו עכשיו שאתם חוזרים אחרי זה הביתה, לכו תנו לאבא שלהם חיבוק כזה. זה משהו ש... רק תסתכלו, זה לא משהו מובן מאליו. לתת חיבוק לאבא, זה לא דבר מובן מאליו. לחבק אבא, וככה לחבק אותו חזק, ולהגיד כמה ברי מזל אנחנו. תשמע, אתה מה זה חיובי, אחי?